שמתמודד והשיפור זה מרחב מסוים, מבט מסוים על גם על משמעות קריאת התורה שלנו וגם על מבט אולי גם על החיים בכלל החיים שלנו. כידוע, עם ישראל נוהג לקרוא את התורה במחזור שנתי, מסיימת קריאת התורה בסיבוב יום שני עצרת, שהוא יום סיבוב התורה לארץ ישראל. בפירוק יש שמיני עצרת אלעד, ובמחרתו יש יום שמחת תורה. המנהג הזה הוא קצת גבול בחפה, ולא ברור כל כך איך הוא קרה. רבים ראו אותו כאיזשהו גלגול של ניסיון להתאים בין מערכת המנהלים, דהיינו, כשם שיש לנו חג הפסח, חג המצות, הוא בסופו עצרת של חג השבועות, ושם זה יום מתן תורה, אז גם חג הסוכות, יש לנו שבעת ימי חג הסוכות, ומובילים לשבעת ימי חג המצות, והיום השמיני הוא יום שמיני עצרת, שרצו גם כן לקשור אותו איכשהו עם מעמד של חג, אז הצמידו לו את יום שמחת תורה. זה רעיון נחמד יותר. אני מבקש היום להתבונן בשאלה הזו במבט רחב יותר, ואולי לנסות לגבש איזשהו כיוון אחר להבנת הדין הזה של יום שני עצרת כיום שמחת תורה. שומעים אותי? נכון שומעים? כשאני בא להתבונן ברעיון הזה, אני מבקש קודם כל לשים לב שהמנהג הזה שלנו הוא המנהג הנהוג בימינו, שבו אנחנו מתחילים לקרוא בתורה פרשת בראשית מיד בשבת הראשונה של אחר חג הסוכות, ומסיימים את קריאת התורה בשמיני עצרת יום שמחת תורה, הוא המנהג הבבלי, מנהג בבל שנשתרש בינותינו. אבל בארץ ישראל כנראה היה נהוג מנהג אחר ושונה. כך אומרת הגמרא במסכת מגילה, בני מערבה מסכל לאורייתא בתלת שנין. היינו בארץ ישראל היו נוהגים לקרוא את התורה פעם בשלוש שנים, היו מסיימים מחזור של קריאת התורה. כאמור, לפי זה ברור, והדברים האלה ידועים, אני מקווה, שבארץ ישראל לא קראו מה שאנחנו קוראים היום פרשיות, בארץ ישראל קראו סדרים. החלוקה של התורה לסדרים מאפשרת סיום קריאת התורה פעם בשלוש שנים. אלא שהמנהג הזה הוא לא מנהג אחיד, ויש בו שינויים ושיבושים רבים. בספר החילוקים שבין אנשי מזרח ומערב, אנשי מזרח ובני ארץ ישראל, שם הנוסח הוא קצת שונה ממה שכתוב בבבלי לפנינו. שם כתוב, אנשי מזרח עושים שמחת תורה בכל שנה, בני ארץ ישראל לשלוש שנים ומחצה. כך כבר עלינו משלוש שנים לשלוש שנים וחצי בספר החילוקים של בני מזרח ומערב. להערה נוספת בנוסח נוסף שנמצא לפנינו, אז כתוב שם כך, אנשי מזרח עושים שמחת תורה בכל שנה ושנה בחג הסוכות, ובכל מדינה ומדינה ובכל עיר ועיר, קוראים בפרשה אחת. ובני ארץ ישראל אין עושים שמחת תורה אלא לשלוש שנים ומחצה, וביום שישלימו הפרשה שקוראים בפלך זה, אין קוראים בזה. דהיינו, בניגוד למנהג בבל, אנשי המזרח, שאלה נוהגים לקרוא את התורה כולם באותה פרשה
כל השבתות ומסיימים כולם כאחד. הרי בארץ ישראל מסיימים את קריאת התורה פעם בשלוש שנים וחצי, במקום שגומרים כאן לא גומרים שם. זה כבר מרמז לנו על כך שהחלוקה לסדרים היא לא חלוקה קבועה ואחידה, וממילא זה מאפשר מנהגים שונים. בהתבוננות מסוימת נראה לי שצריך לעמוד על כך שהדבר הזה ששמחת תורה בארץ ישראל, שהייתה נהוגה בארץ ישראל, לא הייתה באותו יום בכל מקום ומקום, בפלח זה ובפלח שון, בפלח אחר סיימו את התורה בזמנים שונים, נראה לי שהמנהג השונה הזה שנהגו במקומות שונים בארץ ישראל נכון רק לגבי מחזור אחד של קריאת התורה. אסביר את דבר. כיוון שפעם בשלוש וחצי שנים מסיימים את קריאת התורה, אזי פעמיים בשבע שנים מסיימים קריאת התורה, נכון? אם תרצו שלוש פעמים בעשר וחצי שנים מסיימים שלוש פעמים, וארבע שנים בארבע עשרה שנה מסיימים ארבע פעמים, נכון? אבל אני רוצה להתייחס כרגע לפעמיים בשבע שנים. לדעתי הפעמיים בשבע שנים הוא היסוד המחודש, כן? וכבר העירו על כך ועמדו על הנקודה הזאת. מה שאני מבקש לחדש כאן זה את הקישור הנוסף אל הנקודה הזאת. אבל הנקודה הבסיסית כאן שקריאת התורה בארץ ישראל לא הייתה סתם פעם בשלוש וחצי שנים, לא משהו באקרא, אבל יש כאן כיוונון של הקריאה, של המחזור השני של קריאת התורה, שהוא יסתיים במועד שנת השמיטה וחג הסוכות, ובו כל ישראל יראות את פני השם, הכל את האנשים ונשים ואתם. נהיינו הכל מכוון פעמיים, שני מחזורי קריאה מכוונים להסתיים במועד שנת השמיטה בחג הסוכות, נהיינו פחות או יותר סביב המועד שאנחנו היום גם בארץ ישראל, היום על פי מנהג בבל שנהוג היום בכל קהילות ישראל, שאנחנו מסיימים את קריאת התורה פחות או יותר במועד שנת השמיטה בחג, לא במועד שנת השמיטה, זה לא שנת שמיטה, אבל במועד חג הסוכות אנחנו מסיימים את קריאת התורה. כדי להסביר את המשמעות של המהלך הזה, את היסוד הזה, כאמור, את הנקודה הזאת שקושרת שהמחזור בארץ ישראל הוא לא פעם בשלוש וחצי שנים, אלא פעמיים בשבע שנים, זה דבר שכבר עמדו עליו קודם לכן. ואני רוצה רק להדגיש שכשאני מדבר על פעמיים בשבע שנים, זה אומר שבפעם הראשונה פחות קריטי מתי מסיימים, כיוון שמסיימים איפשהו באמצע החורף, שלוש וחצי שנים, אם מתחילים שלוש שנים מפחות או יותר מועד על בסוכות, תוסיפו את חצי שנה, פחות או יותר אי שם באזור פורים פסח מסיימים, אז יכול להיות שתהיה שם איזושהי תנודתיות במקומות שבהם מסיימים, אבל הכל מכוונים, כן, אל הסיום השני במועד שנת השמיטה בחג הסוכות. וזה אנחנו מכירים גם מנהג הקריאה שלנו, גם מנהג הקריאה שלנו יש בו איזה שהם, אנחנו הרי מכוונים את הקריאה, יש לנו פעמים שאנחנו מצמידים פרשיות, מחברים פרשיות, כדי לאפשר הגעה אל היעד שלנו, בשמחת תורה, כך אנחנו עושים. אז בארץ ישראל המחזור הראשון היה יותר גמיש, המחזור השני היה יותר קשיח, כי יש לו מגמה, יש לו נקודת יעד שהוא אמור להגיע אליה, וזה במועד שנת השמיטה בחג הסוכות. למה כל כך חשוב הדבר הזה? כאן אני רוצה ברשותכם קודם כל לברוח לעולם אחר ואז לחזור להתחתן עם העולם הזה. בארץ ישראל כידוע עם ישראל עובד את אדמתו ונהנה ואוכל משפע שהקדוש ברוך הוא משפיע עלינו באדמת ארץ ישראל. כשאדם אוכל מפירותיה של ארץ ישראל חייב להפריש תרומות ומעשרות מפירותיה של ארץ ישראל. לא ניכנס כרגע לכל הפרטים בענייני תרומות ומעשרות. שמכיר, שלא מכיר, הגיע הזמן, כדאי ללמוד. לכן אנחנו לא נחליף את הלימוד שאתם צריכים ללמוד. אבל אני כרגע רק אצביע על כמה נקודות שהן חשובות למבט שלנו.
פרשיות התרומות והמעשרות מופיעות בתורה בשני מקומות. מקום אחד, שני מקומות עיקריים, יש עוד, אבל בשני מקומות עיקריים. מקום אחד בפרשת קורח, מקום שני בפרשת ראה. בפרשת קורח מוזכר שחייבים להפריש תרומה מן הפירות שצומחים באדמתה של ארץ ישראל, וצריכים גם לתת מעשר ראשון או מעשר ללוי. זה נאמר שם, שצריכים לתת מעשר ללוי. כתוב שם גם שמן המעשר שהלוי מקבל, הוא צריך הוא בעצמו להפריש מעשר מן המעשר. בגדול אני אתן לכם כרגע ממש על קצה המזלג את הרעיון שיש כאן. פרשת קורח באה לאחר הפולמוס הגדול סביב הכהונה והלוויה וסביב חלוקת התפקידים בעם ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, בסופו של דבר יש בעם ישראל שתי משימות מרכזיות. משימה אחת היא עבודת המקדש, משימה שנייה היא עבודת השדה, עבודת אדמת ארץ ישראל, כדי להוציא משם את פרנסת הגוף, שאדם יוכל לאכול, שיהיה לו מה לאכול. יש גם כמובן המשימה הרוחנית של עבודת המקדש. למשימות האלה עם ישראל עובד בשדה, זה העם שבשדות, ועם ישראל והכהנים והלוויים עובדים את עבודת השם במקדש. ממילא, כיוון כשותפים למשימה המשותפת, צריכים גם לחלק את היבולים המשותפים. אז היבול של הקודשי, אין מה לחלק אותו. הוא כל כולו, הזכות, הוא נזקף לזכותם של כנסת ישראל כולה. כן? מה שמקבלים שם כאוכל, זה חלק ממה שאותם קבוצות שעובדות במקדש אמורות לקבל. אבל מעבודת השדה אנחנו מחלקים גם לכהנים וללוויים, נותנים להם את חלקם. בעיקר ללוויים, הכהנים מקבלים את התרומה הגדולה שהיא כמותית, היא זניחה, אבל לא נעריך כרגע בנקודה הזאת. מה שאני בעצם רוצה לומר, שפרשת קורח נועדה להסביר את השותפות של עם ישראל במשימות השונות, וממילא גם את השותפות של הלוויים באותם יבולים שצומחים באדמתה של ארץ ישראל. ולכן אם תשימו לב היטב בפסוקים בפרשת קורח נאמר שם, ונחשב לכם תרומתכם כדגן מן הגורן וכמלאה מן היקב, דהיינו שאותן הפרשות שהלוויים מפרישים או מקבלים, הם מקבלים את זה כאילו זו הגורן שלהם, ולכן גם הם כשם שהישראל מפריש מעשר מתבואתו, אבל הלוי מפריש מעשר מכביכול תבואתו, מאותו מעשר שהוא קיבל, שהוא נחשב לו כדגן מן הגורן. זה פחות או יותר המהלך הזה. פרשת ראה מדברת על עניין אחר לגמרי. שם מדובר על הפרשת מעשר נוסף, שהאדם לא אמור לתת אותו לשום גורם, אלא לעצמו. הוא לוקח את הפירות האלה, הוא מעלה אותם לירושלים ואוכל אותם במקום אשר יבחר השם. זה פירות המעשר שאנחנו קוראים לו על פי ההלכה המעשר שני. אלא כיוון שמעשר שני זקוק צריך לאחל בקדושה ובטהרה, כמובן, צריך לאחל גם בשמחה. אזי כיוון שיש עניין לשמוח, אז השמחה צריכה להיות שמחה, כפי שהרמב"ם אומר בהלכות יום טוב, שאין שמחה לפני השם, אלא כשמשמחים בדבקות בתורה תמיד, שכתוב שמחה כתובה, השמחה לכלל ישראל כולו, ושמחת אתה וביתך והלוי והגר והיתום והאלמנה אשר בשעריך. שמחה שאינה משתפת את הלוי ואת הגר ואת היתום והאלמנה, אינה שמחה שלמה לפני השם, והופך להיות שמחת פרסוף. תסתכלו ברמב"ם בהלכות יום טוב מה שהוא אומר על העניין הזה. לתמצית העניין, אם כן, יש לנו, צריכים להפריש מעשר שני, כיוון שמעשר שני צריך לכן במקום אשר יבחר השם. אם אני רוצה לשתף את העניים, אי אפשר לשתף את העניים במקום אשר יבחר השם, כי עניים, יש גם עניים שנשארו במטולה ובאילת, ולא מגיעים למקום אשר יבחר השם. לשם זה יש לנו פעם בשלוש שנים, שנתיים אנחנו מפרישים מעשר שני, ובפעם, בשנה השלישית, מפרישים מעשר עני, כדי שגם לא יהיה, והלוי, ובא הלוי אשר אין לו חלק בנחלה עמם, כן? שם הוא זוכה לקבל את חלק. זה בתמצית, מי שירצה, פעם כתבתי על כל המהלך הזה בספר זכרו של בוגר, של תלמיד, של הישיבה שנפל, זיכרון שמואל, זכר שמואלי קלוב עליו השלום. כתבתי שם מאמר שלם שנוגע בכל המבט הזה של מערכת התרומות והמעשר.
אני חוזר לעניין המרכזי, בעצם מערך התרומות ומעשרות, לפי מה שאני מתאר כרגע, גם הוא בנוי בעצם בשני מחזורי הפרשה. יש מחזור אחד הפרשה שהוא מפרשים שנתיים מעשר שני, שנה שלישית מעשר עני, ואז אחרי שלוש שנים, אחרי מחזור כזה, יש מצוות ביאור ובידוי מעשרות, דהיינו מעין הגשת דוח שנתי על מחזור אחד, כאן המחזור הוא תלת שנתי. שוב, היום בעולם המודרני המחזור הוא חד שנתי, אולי במקביל לקריאת התורה שלנו שהיא פעם בשנה, אז גם הדוחות, ההכנסה שלנו הם דוחות שנתיים. אבל פעם היה דוחות תלת שנתי, כן? הדוח הזה התלת שנתי, כיוון שבמשך כל החורף של השנה הרביעית עדיין אוכלים את העיגול של השנה השלישית, הלא חג הסוכות וחג האסיף שאוספים אל המחסנים, ואת מה שאספנו למחסנים כרגע בתום השנה השלישית אנחנו אוכלים במשך כל החורף של השנה הרביעית, ואז בסוף החורף של השנה הרביעית יש מצוות ביאור ובידוי מעשר, כך נעשה בסוף אחרי שלוש שנים ראשונות בשנה הרביעית, ואחרי שלוש שנים שניות בשנה השביעית יש מצוות ביאור ובידוי מעשר. מה שאני מבקש להראות כאן בעצם הוא הדבר היסודי החשוב הבא, דהיינו שיש לנו בשבע שנים שני מחזורים של תבואה, שני מחזורים של חיים ארציים, שני מחזורים של עבודת האדמה, שבכל מחזור כזה בשלוש וחצי שנים פחות או יותר אדם אוכל את פירותיו, ובתום השלוש וחצי שנים האלה הוא מגיש דוח לקודש הבריך הוא, ביארתי הקודש מן הבית וגם נתתיב לגר ולהתום ולהלמנה, לא עברתי מצותך ולא שכחתי, לא אכלתי ועוני ממנו וכו' וכו', לכל הפרטים שמוזכרים שם. ואותו דבר נעשה גם בשנה השביעית, שבשנה השביעית עצמה לא עובדים את האדמה, אין שבתה הארץ שבת לשם. וכביכול במידה מסוימת כשאנחנו מגיעים אל מועד שנת השמיטה, אזי בתום שנת השמיטה, במוצאי שנת השמיטה, בעצם בשנת השמיטה אם תרצו ושבתה הארץ שבת להשם, שארץ כביכול שובתת שביתה להשם, האדם מצהיר שהארץ שיש בידינו היא של קודש הבריך הוא, ובמידה מסוימת היא שבה אליו, היא שבה אל הקדוש ברוך הוא, כן? ולכן הפירות בשנה השביעית הן פירות הפקר, הן לא פירות שלך, ומיד לאחר השנה השביעית הקדוש ברוך הוא שב ונותן לנו את האדמה לשבע שנים חדשות. אנחנו מקבלים את אדמתה של ארץ ישראל לשבע שנים, לשש שנים לעתר דיוק, לשש שנים נוספות, כשהשבת שוב ביום השבת הארץ שבה אל השם, ואחר כך במוצאי השבת, במוצאי השנה השביעית, שוב נשאר בהם אל העם לאותה עבודת אדמה. מי שהדברים האלה מזכירים לו גם את יום השבת, את ששת ימי המעשה, שהבריאה מתחדשת בכל שבת מחדש, אני מבקש להסב את תשומת לבכם, כדאי לעיין באור החיים הקדוש, בפירושו לפרשת בראשית, על פרשת השבת באור החיים, תראו שם שהוא קושר את העניין הזה של הבריאה כולה מתחדשת בכל יום שבת, כי לכל הקדוש ברוך הוא ברא את העולם רק לשישה ימים. זהו. כדי שהעולם יתקיים שישה ימים נוספים, השבת מחיה את הבריאה לשישה ימים נוספים. השפת אמת בפרשת תיאר, בעקבות הדברים האלה של אור החיים הקדוש על השבת, הוא מסביר כך גם את רעיון השמיטה ואת רעיון שמיטת הארץ בשנה השביעית. כביכול, הארץ בשנה השביעית חוזרת אל השם, ואנחנו חוזרים ומקבלים אותה. הרעיון הזה של שני מחזורים של תבואה, שני מחזורים של חיי ארץ, חיים ארציים בשבע שנים, מתחבר היטב עם הרעיון של שני מחזורים של תורה, שני מחזורים של חיים רוחניים בפעמיים בשבע שנים, כששני המחזורים האלה מתנגזים אל מועד שנת השמיטה, אל חג הסוכות. חג הסוכות הוא חג האסיף, הוא סוף השנה החקלאית.
חג האסיף בצאת השנה, הוא סוף השנה החקלאית, וממנה מתחילה שנה חקלאית חדשה, וממנה מתחילה שנת תורה חדשה, ממנה מאותה נקודה של שני מחזורים בשבע שנים, הרי יש לנו כאן גם שני מחזורים של תבואה ושני מחזורים של תורה בשבע, פעמיים בשבע שנים. והלא זוהי הנקודה המרכזית של מעמד הקל. מעמד הקל כתוב שם כך, במדרש הגדול בפרשת וילך כתוב, מכאן אמרו יום הקהל כיום שניתנה בו תורה. והמדרש מקביל שם את שני הפסוקים. במעמד הר סיני נאמר, הקהל לי את העם והשמיעם את דבריי אשר ילמדו לראה אותי כל הימים. והקהל נאמר, הקהל את העם למען ישמעו ולמען ילמדו לראה את שלוחם. שני המעמדות האלה, מעמד הר סיני, זה הדברים קודים גם הרמב"ם, הרב סולובייצ'יק עמד על זה רבות, על הנקודה הזאת של מעמד קריאת התורה בכל שבת, ומעין מעמד הר סיני מחודש, זו הסיבה שבגללה יש נוהגים לעמוד בשעת קריאת התורה, כן? וכו'. אז אם כן, הנקודה הזאת של תקנת משה לקרוא בתורה ברבים בשבת, זאת הייתה תקנת משה, לקרוא בתורה ברבים בשבת, תקנת משה הזאת נועדה לפי המבנה הזה בעצם שהציבור יקרא בתורה לאורך כל השבתות של השנים, וכשקרידת הברית המקודשת על תורה של קבלת מעמד, שהמלך עומד וקורא את התורה במעמד הקהל, הרמב״ם שם אומר בהלכות חגיגה, הלשון של הרמב״ם זה שהמלך, המלך הוא שליח האל לקרוא את התורה ברבים, כך אומר הרמב״ם שם, הבאתי את זה בדף, כן, אז הרמב״ם אומר שם, אפילו חכמים גדולים שיודעים כל התורה כולה חייבים לשמוע בכוונה גדולה יתרה, ומי שיכול לשמוע מכוון ליבו לקריאה זו שלא קבעה כתוב אלא לחזק דת האמת ויראה עצמו כאילו אתה נצבה בה, ומפי הגבורה שומעה שהמלך שליח הוא להשמיע דברי האל. אם כן, הרעיון הזה של מעמד הקהל הוא רעיון של קריטת ברית מחודשת, של קבלת תורה מחדש, חידוש הברית פעם בשבע שנים. כך חידוש הברית על התורה, וכך חידוש הברית על הארץ. שתי הבריתות האלה, ברית התורה וברית הארץ, הולכות יחדיו ומתמזגות יחדיו. כיוון שאין לו לאדם, האדם שהוא קרוץ חומר, האדם שהוא בנוי מגוף, עפר מן האדמה, ויש בו, הקדוש ברוך הוא נתן בו נשמה אלוקית, ומי יודע רוח האדם העולה היא למעלה ורוח הבהמה יורדת לימת על הארץ, וזה בדיוק המתח שבו האדם נמצא כל הזמן ברוח הזאת רוח האדם העולה היא למעלה או יורדת היא למטה אל הארץ, זאת בדיוק השאלה, זה המתח הגדול שקיים בקיום האנושי שבין השמיים לבין הארץ, והחיבור הזה שבין שמיים וארץ מתחבר דרך שני מחזורי התרומות ומעשרות, שני מחזורי החיים הארציים בשבע שנים, מחזור שבע שנים ומחזור של חיים, הוא סוג של מחזור של חיים, ולכן פעם בשבע שנים יש מחזור של חיים ארציים, ופעם בשבע שנים יש מחזור של חיים של תורה, ושני המחזורים האלה מתחברים זה אל זה, ושניהם יחדיו יוצרים את המסגרת הזאת של עבודת השם. האדם הניצב לפני השם, הן בארצו, הן בתורתו, וכך הוא חי לפני השם. חזיקה הזאת שאנחנו מדברים עליה, בין המחזור החקלאי הארצי והגשמי, לבין מחזורי קריאת התורה, היא בסיסית בהשוואת מזונותיו של אדם. אסביר את דבר.
הסוגיה במסכת ברכות בפרק השלישי בבבלי א' והמקבילה שלה בירושלמי בפרק שביעי במסכת ברכות פרק שלושה שאחרי שתי הסוגיות האלה מקבילות את ברכת התורה וברכת המזון ברכת התורה וברכת המזון דהיינו, אם תרצו, ברכת המזון הגשמי של האדם וברכת מזונו הרוחני של האדם שתיהן נלמדות זו מזו ועל פי דעת בוא נגיד בצורה בטוחה, על פי דעת הרמב"ן בוודאי אלה הן שתי הברכות היחידות שהן ברכות מן התורה דהיינו, ברכת המזון היא ברכה דאורייתא, זה כולם מסכימים וברכת התורה אף היא ברכה דאורייתא על פי שיטת הרמב"ן על פי שיטת הרמב״ם יש מקום כי הרמב״ם לא מנע את מצוות ברכת התורה בספר המצוות שלו ויש דיונים סביב שיטתו לעניין הזה לא נעריך כרגע בנקודה הזאת אבל דבר אחד חולק ברכת המזון היא ודאי ברכה של תורה ולדעת הרמב״ם גם ברכת התורה היא ברכה של תורה גם מי שלא מקבל את ברכת התורה כברכה של תורה הלא הוא לא מאפשר ברכת המזון מבלי להזכיר את התורה בברכת המזון. מי שלא אמר ברית התורה בברכת המזון לא יצא ידי חובתו. כי כשאדם בא להודות על מזונו אינו יכול להסתפק בהודעה על מזונו הגשמי. צריך הוא להודות בצד ההודעה על מזונו הגשמי גם להודעה, צריך הוא לצרף להודעה על מזונו הגשמי גם את מזונו הרוחני. כשאנחנו אומרים כי הם חיינו באורך ימינו בהם נהגה יומם ולילה פירושו של דבר כפי שכולנו מכירים למשל רבי עקיבא כשתפס אותו אותו גוי אותו סבדיות שראה אותו מרביץ תורה ברבים למרות גזירת הקיסר אמר לו אמשול לך משל למה הדבר דומה ומשל לו את המשל של השועל והדגים כדי להסביר לו שבאמת אין לאדם אדם שמבקש לחיות חיים מלאים לפני השם אין לו יכולת להיות ולא החלק הזה של תורה. והזיקה הזאת שאנחנו מצביעים עליה כרגע בין מחזורי קריאת התורה בארץ ישראל למחזורי היבול הארץ ישראלים אלה משקפים ומסבירים את מנהג הקריאה הארץ ישראל. אבל אנחנו חייבים לסיים ונאמר רק שמנהג הקריאה הבבלי כידוע הוא לא כזה. אבל זה לא בגלל שהוא נעדר את הזיקה הזאת אלא במנהג הקריאה הבבלי כיוון שיש ניתוק מארץ ישראל ואי אפשר לקשור אותו למחזורי התרומות ומעשרות אבל גם בבבל כידוע זורעים וחובשים וקוצרים גם הם אוכלים מאדמתם, לא מאדמת ארץ ישראל אבל מאדמתם, שם אין מחזורים שם כל שנה היא מחזור בפני עצמו וכיוון שכך מתחילים את מחזור קריאת התורה בבבל בשעת תחילת השנה החקלאית מיד לאחר הסוכות מועד בחג האסיף בצאת השנה, מיד לאחר צאת השנה, היום הראשון של השנה, אבל זה לא נעריך היום, יש כבר רבים שעסקו בזה, היום הראשון של השנה החדשה כידוע הוא יום כ"ב בתשרי, כי אז יוצאת השנה, אז מתחילים לבקש גשם עבור השנה הבאה, להזכיר תפילת גשם עבור השנה הבאה, באותו יום מתחילים בסימנת הבאה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, ומסיימים כמובן כעבור מחזור שלם, אחרי ש... אדם חרש וזרע וקצר, זרע בדמעה וקצר בשמחה ומביא, אוסף את כל היבול אל ביתו ומתוך היבול האסוף אל ביתו יכול הוא לבוא בשמחה לפני השם ולהודות לו על הכל הטוב שגמל אותנו ובצד ההודעה הזאת על הטוב הגשמי שהוא גומל אותנו אנחנו מודים לו גם על אותה תורה, תורת נצח שהוא נתן לנו ומתחילים, מסיימים ומתחילים בשמחתה של תורה ביום שמחת תורה חג שמח לכולם, ברוכים הבאים, שבוע טוב.